שלום לכולם, אני נועם, וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי, והשחקנים שלנו הם SW Pro בתור הפרוטוס הכחול ובחלק השמאלי התחתון, והיריב שלו הוא זנוביס בתור הפרוטוס הכתום פה בחלק הימני העליון של המפה, והמפה היא זלנאגה קברנס. וזהו משחק מטורניר הזרקאפ 1 על 1 של יום רביעי בתחילת נובמבר, אני לא זוכר בדיוק את התאריך של אתמול, אבל בכל מקרה זהו משחק מהזרקאפ של אור רביעי, וזהו טורניר שאורגן על ידי zergling.co.il. וכפי שאתם רואים, סלב הוא מציין פה שזה משחק שהוא best of one. אנחנו כבר בשלב חצי הגמר של הטורניר הזה, ושני הפרוטוסים המצוינים האלה נפגשים, שני הפרוטוסים לדעתי המובילים בישראל נפגשים פה, והם ישחקו פה משחק מאוד מאוד מעניין, אני בטוח, כי שניהם שחקני פרוטוס ברמה מאוד גבוהה. בכל מקרה, אני חושב שזה נוביס מזיז את הפרוב שלו עד כמה שאפשר, כדי לא לפגוש את הפרוב של אסטאו פרו, מאוד מאוד משעשע. ואסטאו פרו פותח פה עם הפיילון שלו. חשוב לציין שהמנצח בטורניר הזרקאפ יזכה ב-80 גז, וברגע שיהיה לך 600 גז, אתה תזכה באוזניות, סט אוזניות של רייזר, אז בהחלט טורניר עם פרסים, לא למנצח בטורניר הזה, אבל למנצח בכמה וכמה טורנירים אפשר יהיה לקבל פרס. ואנחנו רואים שאסטאו פרו מגיע לכאן, הוא רואה שזה נובוס וקרונובוסט על הפרוב שלו. סליחה, אז הכל בסדר. גם כן זנוביס כאן רואה שאסטאו פרו עושה קרונובוסט על הפרוב שלו, מנסה להציג קצת, לא יותר מדי, עדיין מסתכל מה קורה. אסטאו פרו עכשיו יוצא עם הפרוב שלו, ספג כמה מכות, רואה את האסימילטור שעולה בדרך. זנוביס עכשיו עם הפרוב שלו מנסה להציג כאן כמה שהוא יכול, כמה שיותר. אסטאו פרו עכשיו נאלץ להשיג את הדרון, את הפרוב הזה מכאן, בונה את הפיילון הבא שלו כאן בצד. נעלה קצת פרודקשן טאפ כדי שנראה בדיוק כמו רואה. אסטאו פרו עכשיו מסיים פה את הסימולטור, הוא גם מציין שכפי שאתם רואים, זנוביס גנב לו קצת מהמינרלים, כמה חוצפה, פשוט חוצפה נוראית. והנה זנוביס עם הגייטווי הבא שלו פה, שימו לב למיקום של הפיילון של זנוביס, הוא מתקבר את השני גייטווי שלו, הוא עכשיו לוקח את הסימולטור הבא שלו, לעומת זאת הפיילון של אסטאו פרו, הוא מאפשר לו לעשות וורפינג כאן למטה. ועכשיו אסטאו פרו פותח פה עם סייברקור, וזנוביס גונב לו את הגז השני. מעניין מאוד לראות מה זה יקרה, אפשר לעשות הרבה דברים בפרוטוס נגד פרוטוס עם גז אחד, ואני לא יודע אם זה כל כך חכם. זנוביס עכשיו מכריח את אסטאו פרו לעשות אחד מהדברים האלה, ואחד מהדברים האלה זה איזשהו פור וופגייט מטורף עם זלוטים וכל מיני דברים כאלה, אז זה בהחלט מסוכן. בכל מקרה, אסטאו פרו עכשיו עם הסייבר קור שלו בדרך, והסייבר קור של זנוביס כבר הסתיים, הקורנובוס התחיל להחקר. הנה עוד גייטווי נוסף של זנוביס. הפרוב הזה של אסטאו פרו ממשיך לבדוק בדיוק מה שקורה כאן, כל הזמן עושה סקאוט. גם הפרוב הזה של זנוביס פה בפטרול עושה סקאוט, ואסטאו פרו שולח את הזלוט הראשון שלו לכיוון הבסיס של זנוביס. הזלוט הזה של זנוביס עכשיו הולך להתקדם פה לכיוון הרמפה הזאתי, כדי לשמור על הרמפה. אנחנו עם קרונובוסט על הוורפגייט של זנוביס, קרונובוסט על הוורפגייט של אסטאו פרו, והנה הגייטווי שאני אסטאו פרו כאן. ומה יש לנו פה? הנה יש לנו כאן פרוקסי פיילון, והפרוב הזה לא ראה את הפרוקסי פיילון, זה היה קרוב. בכל מקרה, אנחנו רואים שאסטאו פרו עכשיו מכניס לפה זלות, מכניס אותו פנימה ומושך את הזלות של זנוביס אחורה. זנוביס עכשיו יצטרך להתרכז טיפ טיפה יותר בזלות הזה, נראה אם הזלות הזה באמת יעשה קצת לחץ. הנה יש פה סנטרי אחד שבא בשביל להפריע לו. הזלות הזה עכשיו צריך להיזהר לא להתקרב לפיילון שלו. אסטאו פרו עכשיו עם פיילון כאן, והוא אנחנו רואים שהקרונובוס שלו יש עוד לפחות 50 שניות שיסתיים לפני שהוא יוכל וורפין ליחידות כאן בפנים, ואנחנו נראה בדיוק מה הוא עושה עם הפיילון שלו. הוא בינתיים לא הולך על איזשהו פורבד קוריאני כזה, הוא לא מציב כאן עוד הרבה פיילונים בסמוך למינרל ליין. נראה, הוא גם כן עדיין קורא גז, חשוב לציין שהוא עדיין קורא גז, והוא הנה יש לו עכשיו עוד שני גייטווי, זה יהיה לו עוד מעט 4 גייטווי. אז הקרונובוס עדיין לא מתבצע, הקרונובוס נשמר או שלא, הקרונובוס כרגע אין לו קרונובוס. בכל מקרה, עכשיו יסתיים לו הוורפגייט, עכשיו זה יסתיים, ואנחנו נראה שזה יסתיים בדיוק בתזמון זה לזה שהגייטו הזה יסתיים. ועכשיו הגייטו הזה הופכים לוורפגייט, ומה יש לנו כאן? עוד פיילון בדרך. בינתיים הסטוקר הזה של אסטאו פרו הגיע לכאן, והוא עכשיו מושך את הכוחות האלה קדימה של זנוביס. זנוביס יוצא את הכוחות שלו מהבסיס שלו, ועכשיו יש כאן וורפין מאחורה של 4 זלוטים, דווקא 4 זלוטים. אסטאו פרו יש הרבה מאוד כסף כרגע, כפי שאתם רואים, הוא שמע הרבה מאוד כסף, יש לו 700-300, והוא יוכל לעשות עכשיו עוד וורפין מהר מאוד. לזנוביס יש 4 גייטס גם כן, והוא מושך את הכוחות שלו לאחור, וכוחות של אסטאו פרו עכשיו בתוך הבסיס של זנוביס. זנוביס מושך את הכוחות שלו לאחור, הוא מצא פה פינה טובה לתקוף ממנה, ועכשיו הזלוטים האלה של אסטאו פרו ייסוגו לאחור, ייסוגו לאחור. עוד מעט יהיה לו
את האפשרות לעשות וורפין נוסף, וזנוביץ עושה וורפין כאן קדימה, ועכשיו הכוחות הזלוטים האלה יורים בסוקרים, וזנוביץ מאבד סוק אחד לזלוטים, הזלוטים ממשיכים לתקוף אותו, והנה הזלוטים של סבב פרו עכשיו, הזלוטים של זנוביץ נותנים לזלוטים של סבב פרו שהגיעו מכאן מאחורה, ועכשיו סבב פרו עם הרבה מאוד זלוטים כאן בתוך הבסיס של זנוביץ, תראו בדיוק כמה כל המסומנים הם זלוטים של הסטאבו פרו, ולזנוביץ אין זלוטים בכלל, יש לו בסך הכל שלושה סטוקרים וסנטר, יש פה זלוט אחד בלבד של זנוביץ ששמע שחול, הפרובס נכנסים לעימות, ומגיעים עכשיו עוד שלושה זלוטים מאחורה, נכנסים לפה דרך המעבר הצער הזה, מתחילים לתקוף את הסטוקרים, הסטוקר הזה עכשיו נופל, והפרובס גם כן נכנסים לעימות, והם בורחים גם כן בשביל להגן על הסטוקרים, הזלוטים עכשיו תוקפים פה את כל היחידות, נופל פה עוד, נופל פה הסנטר, אני חושב, נופל פה עכשיו עוד סטוקר, וזנוביץ עכשיו במצב לא נעים בכלל, יש לו כאן זלוטים בתוך הבסיס, הסטוקר שלו עכשיו ייפול עוד מעט, נראה אם הוא צריך לחסל איזשהו זלוט לפני שהוא נופל, לא, הזלוטים האלה עדיין כאן, ארבעה זלוטים תוקפים את הפרובס של זנוביץ, מה זנוביץ עשה כאן בכל הזמן הזה, הוא הציב הפוקסי פיילן בתוך הבסיס של הספרו, והוא שולח לכאן זלוטים ותוקף את הבסיס של הספרו, הוא מחסל לו פה עכשיו את הפרובס, והוא לא מגן על הבסיס שלו, הוא מוותר על הבסיס שלו, הוא עכשיו תוקף את כל מה שקורה כאן, מה יש לנו פה? זלוטים של זנוביץ שחוזרים לבסיס להגן, מאוד מאוד מוזר, בכל מקרה מה שקורה כאן מאחורה זה זלוטים של זנוביץ, תוקפים פה את כל המרנן הזה, הוא פה עכשיו מאבד פה מאוד פרובס, שולח את הפרובס שלו קדימה, אם מגיע עוד סטוקר, וזה נראה לי הפרוב היחיד של זנוביץ, אנחנו נראה את זה במינסטיין, בוודאות לא, יש לו עוד הרבה פרובס, איפה הפרובס שלו? הנה הם, הרבה מאוד פרובס, יש לו 11 פרובס, והוא עכשיו שולח אותם לכיוון הזה, והפרובס האלה, יש את הפרובס האלה, הזלוטים האלה של הספרו רודפים אחרי הזלוטים של זנוביץ, ועכשיו הם יסוגו לאחור, יסוגו לכיוון הבסיס של זנוביץ, הסטוקרים כאן, הסטוקרים תוקפים את כל מה שקורה כאן, הזלוטים כאן, והזנוביץ עכשיו מאבד את הנקסוס שלו, ולזנוביץ אין כסף לנקסוס חדש, יש לו 15 מינרלים בלבד, אין לו כסף לנקסוס חדש, וזנוביץ אומר, ואני עושה אולין, בכל מקרה, סטופ פה עכשיו עשה סוג של אולין, בכל מקרה, אנחנו רואים שזנוביץ במצב לא נעים בכלל, זנוביץ לא יכול לייצר שום יחידות בכלל, לפי שטרם יש לו רק 15 מינרלים, לעומת זאת סטופ פה יש את כל הבסיס שלו, אבל היחידות של התקועות כאן, הוא עכשיו מחזיר את הפרוב שלו בסיבוב אחורה, וזנוביץ מציין שסטופ פה ניצח אותו כבר שלוש פעמים, פעמיים עם טו גייט, פעם אחת עם דארק טמפלרים, וזנוביס מאוד מאוד לא רוצה שזה יהיה הפעם האחרונה, הוא עכשיו מסיט את הכוחות האלה בחזרה לכיוון הבסיס של סטאב פרו, הוא רוצה לחסל את עבוד הבניינים, עכשיו ש... סטאב פרו רואה שזנוביס נסוג מכאן, הוא יכול לחסל לזנוביס את הבניינים, אבל הוא עדיין לא עושה את זה, הוא בינתיים מחכה כאן למעלה, יש לו פה את הפיילונים האלה, ושימו לב שהפיילונים האלה כאן, וכל הכוחות האלה מגינים על הפיילונים האלה, זאת אומרת שלא משנה אם כל הבניינים האלה ייפלו, סטאב פרו עדיין יצטרך את המשחק, ותראו את הסיפור, עדיין קורה פה מינרלים, הוא עכשיו עם כל הפרוב שלו כאן מצליח לכרות מינרלים והוא עושה פה וורפין אני חושב או שלא אולי כן הוא עושה פה וורפין לזלוט אחד כאן בצד או שזה היה זלוט שחיסל כן היה פה הפיילון של זנוביץ הפיילון של זנוביץ כאן חוסל זנוביץ לא יכול לעשות כאן וורפין ליחידות בכלל לא שיש לו כסף הזה בכל מקרה סבב פה מאבד עכשיו את כל הפרוב שלו כן סבב פה איבד את כל הפרוב שלו ועכשיו הוא נשאר פה עם בסיסים, עם בניינים בלבד, ואלה פרובס של סטאב פרו, אז הוא לא איבד את כולם, יש לו עדיין שלוש פרובס, אין לו הרבה מה לעשות איתם כי הוא הולך לאבד את הנקס שלו, ומה שקורה כאן מאחורה זה זנוביץ מאבד את הבניינים שלו, ואנחנו, יהיה לנו פה סוג של בייס טרייד, הבעיה היא שלסטאב פרו יש בניינים כאן, בתוך הבסיס של זנוביץ, וסטאב פרו בחוכמה חיסל את הפיילון של זנוביץ כאן, עם זלוט אחד, הוא חיסל את הפיילון הזה, וזנוביץ יודע שהוא חייב ללכת להגן על הבסיס שלו, הוא חייב ללכת להגן על הבניינים של הבסיס שלו, זנוביץ עכשיו מאבד הבניינים שלו אחד אחד, ויש לו עדיין אסימילטור, עדיין יש לו אסימילטור אחד כאן, ואסטאב פרו עכשיו לא בונה את הבסיס שלו, זנוביץ רואה בדיוק איפה כל הבניינים של אסטאב פרו, ועכשיו זנוביץ חוזר אחורה להגן על האסימילטור שלו, כי הוא רואה שתוקפים לו את האסימילטור, הזלוט והפרובס האלה תוקפים לו את האסימילטור, הוא חייב לחזור להגן עליו, נראה לי שהוא הגיע בזמן, האסימילטור הזה מאבד את המגנים שלו במהרה, יש לו 900 HP בסך הכל, די הרבה בערך והנה הזלוט הזה עכשיו ייפול פה לסטוקר לסנטריז והוא נופל באמת הסימולטור מאבד הרבה מאוד בריאות אבל זנוביס איבד את כל הבניינים שלו מלבד הסימולטור הזה וזנוביס עכשיו צריך להחליט מה הוא עושה, הוא צריך איזשהו אולי לעוד מעל הרבה לחסל את השני פיילונים האלה באיזשהו מהלך מטורף, סטאב פרו לא ייתן לו, סטאב פרו עכשיו הולך קדימה בשביל לתקוף את הכוחות של זנוביץ, בינתיים כוחות של זנוביץ מחסלים פה את הפיילונים כדי שהגייטיוס לא יכול לעשות וורפין, בכל מקרה לסטאב פרו כבר אין כסף, נשאר לו 15 מינרלים בלבד, 60 גז, לא יעזור בכלל, לזנוביץ יש פה את הפרוב הזה שמראה לו את הכוחות של סטאב פרו שמתקדמים לכיוון הבסיס שלו, האם הוא ישים לב להם? לא, הוא לא שם לב להם, הוא בדיוק מזיז אותם או שהוא בדיוק שם לב להם, בדיוק ברגע שהם התקרבו, הוא יודע
שהם באים, הסטוגרים הגיעו קדימה, טיפ טיפה יותר מדי מוקדם, התקדמו טיפה קדימה, אז אנוביס עכשיו עם כוחות שלו כאן מאחורה, מתכונן, ועכשיו צריך לתקוף את הסטוגרים האלה שעלו יותר מדי קדימה, הסטוגרים עכשיו נסוגים, יש לו בסך הכל כמה זלוטים וסטוגר אחד והרבה... והרבה פרובס ולסטוברו יש צבא גדול מאוד וזנוביס לא יודע מה לסכן נגד צבא הזה עכשיו הזלוטים עכשיו עולים כאן לרפה תוקפים לו את היחידות הוא כמעט מאבד פה את הזלוט הזה עכשיו נסוג לאחור הפרובס נחמים עכשיו יש לנו פה כמה פורספילדים נראה לי סטוברו והכוחות של זנוביס נאלצים לסגת לאחור הוא מאבד את רוב הכוחות שלו יש לו בסך הכל עוד שני זלוטים שני פרובס וסטוקר ותראו את הצבא עשינו את זה של סטוברו כל הבניינים האלה גם כן של סטוברו פרו לא יפלו בקרוב זנוביס עכשיו ינסה ברגע האחרון לתקוף עם שאר הכוחות שלו וג'י ג'י של זנוביס סטוברו פרו מנצח את המשחק ועולה לגמר טורניר הזרקאפ של יום רביעי וכל הכבוד לסטוברו פרו וכל הכבוד לזנוביס שניהם הראו לנו שהם שחקנים מטורפים זנוביס הציב פה את הפיילון הזה במהלך חם מאוד ותקף את סטוברו פרו בזמן שהוא תקף את הבסיס שלו ובסוף הדבר סטוברו פרו במהלך חם מאוד מאוד חיסל את הפיילון הזה עם איזשהו זלוט אחד קטן אז באמת כל הכבוד לסטוברו פרו תודה רבה שצפיתם אני הייתי נועם וכל הכבוד תודה רבה סליחה גם כן לזרגלין.co.il שארגנו את הטורניר הזה נתראה בשמחות